רחלי מיזן, ראש אגף הסיעוד ואחות ראשית בבית החולים אסותא אשדוד, סגן אלוף במיל, בתפקידי האחרון שימשתי כקצינת הסיעוד הראשית בצה"ל. בעוד חודשיים שלושה נידרש להתמודד עם מציאות מאתגרת, שפעת לצד קורונה. דוחות ארגון הבריאות העולמי מהשבועות האחרונים מצביעים על תחלואת שפעת נמוכה בחצי הכדור הדרומי, והסיבה המשמעותית ביותר לכך נעוצה כנראה באימוץ כללי ההגנה מקורונה, עטיית מסכה, ריחוק חברתי והיגיינת ידיים. השילוב של שתי המחלות, שפעת לצד קורונה, עשוי להעמיס על מערכת הבריאות ולהביא אותה לאי ספיקה. כולנו מכירים את סיפורי החורף והזקנה במסדרון. על מנת שנמנע זאת השנה, מערכת הבריאות והציבור חייבים לפעול יחד. אתם תשמרו על עצמכם, תקפידו על הכללים, ואנחנו בבתי החולים, ובוודאי בבית החולים אסותא אשדוד, נעשה את המקסימום להמשיך ולהעניק לכם את הטיפול הרפואי הטוב ביותר.